שלום חברים, היום אני רוצה לתת לכם פרספקטיבה חדשה לגבי הבורא והוכחה בעצם איך יכול להיות בורא מכלום. זאת אומרת, אנחנו עוד מעט נגיע למסקנה שמוכרח היה להיות נקודה שהיה בה כלום, נבין איך הגענו למסקנה הזאת, ואיך מכלום יכול להיות משהו. וואו! אוקיי, אז בואו נתחיל. אז קודם כל אנחנו חייבים להבין שהבורא הוא לא משהו חיצוני. הבורא הוא תכונה, תכונה שנמצאת בכל דבר, הזמן הוא הבורא. אוקיי, תבינו את זה. זה לא משהו חיצוני אליי, אלא אני טבוע בי הבורא, והעץ טבוע בו הבורא, והאדמה טבוע בו הבורא, ובכל דבר טבוע בו תכונות של הבורא, אוקיי? אז הבורא זה בעצם התכונה הפנימית של כל דבר. אם תחשבו שנייה אחת על החלל, החלל זה פשוט מקום, ובתור מקום שיש בו תכונה להיות מקום, הוא יכול להגדיר בתוכו צורה שתקבל תכונה אחרת, אוקיי? חוקיות אחרת. אז אם אנחנו היינו מתעלמים העובדה שהשיער שלי שחור והרקע שקוף, האוויר שקוף וכל הדברים האלו, לפני שקיבלתי את התכונות האלו, אוקיי, להיות שקוף ולהגיב ועם צורה מוחשית שאני יכול כאילו להתנגד וכל הדברים האלו, אני בעצם יכולתי להבין שאני חלק מנפח, אוקיי? אז רק שתבינו את זה, שהנפח כולו מלא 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 בצורות שהם חלק מהנפח, אוקיי? והן פשוט מאוד מוגדרות בתכונות ייחודיות שלהם, שמאפשרים להם לחשב כמשהו פרטי בתוך הנפח הכללי. אבל בעצם הבורא נמצא בכל דבר. זה לא שאני לבד הבורא, לא. פשוט מאוד הבורא טבוע גם בי, הוא מחיה אותי, הוא מאפשר אותי. אוקיי, אני חלק מהנפח הכללי של הכל בעצם, של כל הגלקסיה הזאת, של כל היקום. אז אחרי שהבנו את זה שהבורא הוא לא משהו חיצוני, בואו נבין שני אחד, אוקיי, דיברנו על זה שהבורא הוא הזמן, בסרטונים שעברו, תראו את הסרטונים האלה, תבינו בעצם איך הגענו למסקנה שהזמן הוא הבורא, ועכשיו אנחנו רוצים להבין איך מכלום יכול להיות משהו, אוקיי? כי אם אנחנו נסתכל שנייה אחת על העבר, אחרי העבר מגיע ההווה, ואם העבר הוא אינסופי, שתמיד היה עבר, אתה אף פעם לא תגיע להווה, כי עבר ואז הווה. אם על העבר אינסוף, אין לו סוף, אתה קולט מה זה של העבר אינסוף? איך אתה תגיע להווה אם לעבר אינסוף? אי אפשר להגיע להווה אם בעבר אינסוף, חייב להיות סוף לעבר. זאת אומרת, אתה הולך אחורה, פתאום אתה מגיע לנקודת התחלה שלפני כן לא היה עבר. ואז הנה, יש סוף לעבר, אוקיי? ואז הגיעה נקודת התחלה. ואז הגיעה ההווה. זאת אומרת, שלפי התפיסה הפשוטה הזאת, אוקיי? ניסו להפריך אותה, אי אפשר להפריך את הטענה הזאת, מוכרח להיות לעבר סוף. ניסו להגיד כאילו שאם אתה זורק חץ לעבר מטרה, אז החץ הזה פגע במטרה, ואז יש לו חצי. דרך, הוא עבר חצי דרך, ולחצי דרך הזאת יש גם חצי דרך, ולחצי דרך הזאת גם יש חצי דרך, וכאילו לכאורה אתה יכול לעשות אין סוף חלקים כאלו של עוד חצי דרך ועוד חצי דרך, ואת המיקרון הממש קטן תחלק אותו גם כן לחצי דרך ולעוד חצי דרך, וכאילו אין סוף הנה מה אתה רוצה, יש אין סוף חצי דרכים. זה טענה שהיא לא נכונה, כי יש כמה סיבות. אחד, לגוף יש לו גבול, לכל דבר בעולם יש גבול, אתה לא יכול להיכנס לאין סוף זום. כדי לחלק, אתה צריך לראות מה אתה מחלק, אוקיי? צריך לראות, הנה יש לי פה, פה, ואז אני מחלק באמצע, פה, פה, ואז אני מחלק באמצע. אין לך אפשרות להיכנס לזום אינסופי. בשלב מסוים זה דגע לחלק שהוא הכי קטן, שפשוט אי אפשר לחלק אותו יותר. אז גם מבחינה פיזית זה לא אפשרי לחלק כל כך הרבה פעמים. וגם, הבעיה בטענה הזאת בעצם שכל חצי הוא לא באותו גודל של חצי הקודם. כל פעם זה חלק יותר קטן ויותר קטן. אבל אנחנו יודעים שרגע הוא פרק זמן קבוע. הוא לא יותר קטן מהרגע הבא, או רגע זה להתקדם לבין הרגע הבא, זה יחידה כל כך קצרה שפשוט אי אפשר למדוד אותה. כל מכשיר שתנסה למדוד איתו, נגיד אם הוא מכשיר חשמלי, אז כדי שהחשמל יעבור מכאן לכאן בחוט חשמל, צריך רצף של מלא רגעים. אתה לא יכול למדוד רגע אחד, אוקיי? כי אין, זה מאוד קצר. זאת אומרת, מדובר בפרק זמן, שאם אתם רוצים להבין את זה, זה כמו שיש לכם סרט, והסרט בנוי מרצף של תמונות, אז אם אתה עובר מהתמונה הראשונה לתמונה השנייה, זהו, עברת רגע, אוקיי? אין לך תמונות בין הרגעים האלה, זהו, זה פרק זמן קבוע. אז אנחנו בנויים מרצף של רגעים שמאפשר לנו לשנות צורה ועוד צורה ועוד צורה ועוד צורה, ובעצם להתקדם, אנחנו יכולים להשתנות, כל הרגעים האלו זה פרק זמן קבוע. אז למה חשוב לדעת את זה? כי אם זה פרק זמן קבוע, אז אתה לא יכול לחלק אותו למשהו יותר קצר ממנו, כי הוא כבר הכי קצר שיכול להיות. אז זה היה רק הסבר שתבינו שלעבר מוכרח להיות סוף, אחרת לא היינו מגיעים להווה. ולמה חשוב לדעת את זה? כי זה אומר שהיה חייב להיות נקודה בזמן שלא היה כלום, ואחר כך נהיה משהו. אוקיי? לא היה כלום. ואחר כך נהיה משהו. כי
לא יכול להיות אחרת. אם תמיד היה משהו, אז אתה היית אומר, אין דבר סוף. יופי. אז עכשיו, ברגע שיש כלום, אנחנו צריכים להבין מה ההגדרה של כלום. כלום זה נפח ריק. נגיד שזה ההגדרה של כלום. אז כלום זה נפח ריק, ובעצם כלום מוגדר. ואז אתה תגיד, יש תכונה לכלום הזה, אוקיי? יש לו תכונה להיות נפח ריק. יש לו תכונה. אז הנה הוא מוגדר. יש משהו שמגדיר אותו. אוקיי? וכבר דיברנו על זה שהבורא הוא תכונה בדברים. אז יש בורא, אוקיי? שהוא מגדיר מה זה כלום. כל הנפח הזה הוא מוגדר בידי הבורא. בידי הזמן, הזמן שמאפשר אותו. ואז אתה תגיד, אוקיי, עכשיו אני מבין איך נהיה התחלה. אם גם ככה מוכרח להיות בורא, יש כלום ועדיין יש בורא, כי הוא צריך להגדיר מה זה כלום, אז הוא כבר מגדיר, אוקיי, אני רוצה שיהיה בי עוד צורה, ואני רוצה שלצורה הזאת יהיה עוד תכונות, ואני רוצה, והוא מחלק את עצמו לעוד צורות ולעוד כזה, והוא מגדיל את הנפח של החלל, וכל מיני דברים כאלה, אוקיי? זה בעצם התחום של להבין ממש לעומק, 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 מה זה בורא בעצם, אוקיי? כי אם אני הייתי פסל, אני לא הייתי יכול לזוז לעבר הצורה הזאת. פשוט לא הייתי יכול. זה בדיוק הקטע של דומם. הוא לא יכול לשנות את הצורה שלו כל כך. אבל אני כן יכול ליצור את עצמי מחדש בתור צורה כזאת, בתור צורה כזאת, אוקיי? כי היכולת לברוא את עצמי בתור צורה חדשה, תבוא בי, אוקיי? יש בי יכולת הבורא, תבוא גם בי, אוקיי? אני לא הבורא כולו, אבל התכונות של הבורא, לברוא צורה חדשה, לברוא, הנה המקום הזה, פנוי ממני, ועכשיו הוא לא פנוי ממני, אוקיי? אז מקום פנוי כבר לא פנוי. כל הזמן אנחנו רואים את האפקט הזה של בריאה, שמקום פנוי כבר לא פנוי, אנחנו רואים את זה כל הזמן וכבר התרגלנו לזה, אז בכל החושים הכי אמפירים שיכולים להיות, אנחנו מגיעים למסקנה שההסבר ההגיוני היחיד להתחלה, מוכרח להיות שהיה כלום, ומהכלום הזה נהיה הגדרה של צורות בפנים. פשוט מאוד הבורא מפרט את עצמו לתכונות נוספות ולצורות חדשות וכל הדברים האלו, אוקיי? אז זו תפיסה מאוד פשוטה להבין איך נהיה בריאה. ואז שמעתי מישהו שאומר, תשמע, היה מפץ גדול, וזה מה שהתחיל את הכל, הכל ברירה טבעית, ואני לא טוען שזה לא ברירה טבעית, יש ברירה טבעית. פשוט מאוד הזמן טבוע בדברים, הבורא טבוע בדברים, והוא מאפשר הכל, ואנחנו לא חייבים לתפוס שהיה מפץ. כי בכלל כל התחום של מערכת הכוכבים, אם תתבוננו בה לעומק, אתם תגלו שמשהו שם לא מסתדר, משהו שם זה כמו סימולציה שהיא לא מסתדרת. ולמה? כי אם תנסה להסביר איך הירח מתחדש כל חודש, יש עליו צל, אז אתה תגיד פה השמש נמצאת, פה כדור הארץ נמצא, ופה הירח נמצא, אוקיי? ואז מה? כדור הארץ מסתובב, השמש נמצאת פה, אז בגלל שכדור הארץ מסתובב במהלך של יום, אנחנו חושבים שהשמש זורחת ושוקעת, כדור הארץ מסתובב, אבל יש צל על הירח, אז השמש פעם עולה ופעם יורדת. ואז פעם הצל הוא למעלה, פעם הצל הוא למטה. אוקיי, כשהשמש למטה, היא עושה צל על החלק העליון של הירח, והחלק התחתון של הירח גלוי, הוא נראה ככה, בצבע לבן, וכשהשמש למעלה, היא עושה צל על החלק התחתון של הירח, אוקיי? והאור עובר את כדור הארץ מלמעלה, והוא מאיר את החלק העליון של הירח, אוקיי? אז בעצם השמש עולה ויורדת, כדור הארץ מסתובב, והירח נמצא במקום שלו. אממה, שכדי שהשמש תעלה ותרד, אנחנו צריכים לראות אותה זורחת ושוקעת, כל פעם במקום אחר באופק. פעם היא זורחת ממש מימין שלנו, פעם היא זורחת ממש משמאל שלנו, והיא הייתה צריכה לטייל ככה כל חודש מחדש. והיא לא עושה את זה. זאת אומרת שהשמיים בפועל כיום לא מייצגים גופים אמיתיים. זה כמו שיש מסך שמראה לנו סתם מה שאנחנו רוצים. מה שהוא רוצה. הוא לא מראה לנו גופים שמימיים אמיתיים שנמצאים שם. הבנתם את הטענה? אין גופים אמיתיים בירח, בחלל. זה לא גופים אמיתיים. זה כמו מסך שמראה לנו כל מיני דברים. זה ההסבר ההגיוני היחיד, בגלל זה יש אנשים שחשבו שאנחנו חיים בסימולציה ולא במציאות אמיתית, כי השמיים לא מייצגים משהו אמיתי. אז אחרי שהבנו את זה, אנחנו יכולים להבין שהעולם גם יכול להיות שטוח, בגלל זה כל הזמן שאנחנו מסתכלים באופק הכל נראה לנו שטוח, והשמש שזורחת ושוקעת, זה לא שהיא מסתובבת מסביב לעולם, מסביב, מתחת לכדור הארץ או כל הדברים, לא, השמיים מראים לנו מה שהם רוצים, אוקיי, זה יכול להסביר גם את הטענה הזאת דרך אגב. אז אחרי שהבנו את זה, אנחנו יכולים להבין בעצם ש החלל לא היה אמור להיווצר ממערכת כוכבים שהתחילו מנקודה סינגולרית קטנה והתפתחו והתרחקו אחד מהשני. השמיים בכלל לא מייצגים משהו. גם אם תגיד לי שאתה רואה כוכבים מתרחקים אחד מהשני, אני לא רואה את זה, אבל נגיד שעקבת אחריהם בטכנולוגיה ותראה לי כוכבים מתרחקים, זה לא אומר שבאמת יש גופים שמימיים שבפועל מתרחקים אחד מהשני. אוקיי, זה שמיים, זה מסך. אוקיי, זה לא משהו שמייצג גופים אמיתיים שעושים פעולות.
ולכן גם אם אני אראה כוכבים שמתרחקים אחד לשני, זה לא מוכיח שהיה פיצוץ, שהכל התחיל ממשהו קטן שהתרחב. אוקיי? חוץ מזה שיש גם את הכוכב הצפון, שכל הזמן הוא נראה גדול יותר משאר הכוכבים, והוא לא נראה מתרחק מאיתנו. זאת אומרת שאם הכוכבים היו מתרחקים מאיתנו, הירח היה מתרחק, הכוכב הצפון היה מתרחק, הכל היה מתרחק, ואנחנו לא רואים את זה. זאת אומרת שכל הטענות על המפץ הגדול הן פשוט מאוד טענות מופרכות מהיסוד והן לא מוכרחות, וגם אם היה מפץ, זה לא מסביר מה התחיל את המפץ, מה אפשר את הפיצוץ, מה מגדיר את החוקים שמאפשרים לדברים לקרות, למפץ לקרות, מה יקרה עם, עם ההתרחבות וכל הדברים האלו, שום דבר לא ברור שם, זה לא טענה שמסבירה איך מההתחלה. אבל הטענה שאני הבאתי מסבירה איך היה התחלה, כי היה כלום, הכלום מוגדר, הוא תכונה, אוקיי, שזה זמן, הזמן הוא תכונה בתוך הדברים, הוא בורא הכל, ובעצם אפילו כלום היה צריך להיות מוגדר על ידי התכונות שלו עצמו, והתכונות שלו עצמו מאפשרות אותו, אוקיי? אז יש בורא בכל מקרה, הוא לא יכול להתעלם מעצמו, גם אם כלום עדיין היה מוכרח להיות בורא. ואם הוא כבר גם ככה נמצא, אז הוא מגדיר, אני רוצה שיהיה בי עוד צורה, שמש, אני רוצה שיהיה בי עוד צורה, ירח וכוכבים, וכל הדברים האלו, אני רוצה שיהיה עולם, והשמש הזאת היא צורה בשמיים, היא לא באמת גוף, השמיים הם מסך. ואנחנו כן גופים אמיתיים, זה ההבדל כאילו בין השמיים אלינו, אנחנו גופים אמיתיים, צורות בתוך החלל, וזהו, אני מקווה שהבנתם שאנחנו מוגדרים בידי הזמן, ובגלל זה שהזמן טבוע בנו, אנחנו יכולים לשנות את הצורה שלנו, אנחנו יכולים להמשיך לעבר הרגע הבא, וכל הדברים האלו. וואו, זה אחד הסרטונים הכי עמוקים שיצא לי לעשות, אני מקווה שהצלחתי להעביר את הדברים בצורה מספיק ברורה. עד כאן גם חברים, אם אהבתם לו לייק, ודעו שאתם רשומים לערוץ, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.